פרק ל"ז. וימלוך מלך צדקיהו בן יאשיהו תחת קוניהו בן יהויקים, אשר המליך נבוכדרצר מלך בבל בארץ יהודה. ולא שמע הוא ועבדיו ועם הארץ אל דברי אדוני אשר דיבר ביד ירמיהו הנביא. וישלח המלך צדקיהו את יהוכל בן שלמיה ואת צפניהו בן מעשיה הכהן אל ירמיהו הנביא לאמור, התפלל נא ועדנו אל אדוני אלוהינו. וירמיהו בא ויוצא בתוך העם, ולא נתנו אותו בית הכלו. וחיל פרעה יצא ממצרים, וישמעו הכסדים הצרים על ירושלים את שמעם, ויעלו מעל ירושלים. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו הנביא לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כה תאמרו אל מלך יהודה, השולח אתכם אלי לדורשני, הנה חיל פרעה היוצא לכם לעזרה, שב לארצו מצרים. ושבו הכסדים, ונלחמו על העיר הזאת, ולכדוה ושרפוה באש. כה אמר אדוני, אל תשיעו נפשותיכם לאמור, הלוך ילכו מעלינו הכסדים, כי לא ילכו. כי אם הכיתם כל חיל כסדים הנלחמים איתכם, ונשארו בם אנשים מדוכרים, איש באוהלו יקומו, ושרפו את העיר הזאת באש. והיה בהעלות חיל הכסדים מעל ירושלים מפני חיל פרעה, ויצא ירמיהו מירושלים ללכת ארץ בנימין לחליק משם בתוך העם. ויהי הוא בשער בנימין, ושם בעל פקידות ושמו יראיה בן שלמיה בן חנניה, ויתפוס את ירמיהו הנביא לאמור, אל הכסדים אתה נופל. ויאמר ירמיהו, שקר, אינני נופל על הכסדים. ולא שמע אליו, ויתפוס יראיה בירמיהו, ויביאהו אל השרים. ויקצפו השרים על ירמיהו, והיכו אותו, ונתנו אותו בית האסור, בית יהונתן הסופר, כי אותו עשו לבית הכלא. כי בא ירמיהו אל בית הבור ואל החנויות, וישב שם ירמיהו ימים רבים. וישלח המלך צדקיהו, ויקחהו, וישאלהו המלך בביתו בסתר, ויאמר, היש דבר מאת אדוני? ויאמר ירמיהו, יש. ויאמר, ביד מלך בבל תינתן. ויאמר ירמיהו אל המלך צדקיהו, מה חטאתי לך ולעבדיך ולעם הזה, כי נתתם אותי אל בית הכלא? ואיה נביאיכם אשר נבאו לכם לאמור, לא יבוא מלך בבל עליכם ועל הארץ הזאת? ועתה שמענה אדוני המלך, תיפולנה תחינתי לפניך, ואל תשיבני בית יהונתן הסופר ולא אמות שם. ויצווה המלך צדקיהו, ויפקידו את ירמיהו בחצר המטרה, ונתון לו חיכר לחם ליום מחוץ האופים, עד תום כל הלחם מן העיר, וישב ירמיהו בחצר המטרה.